יש לנו כרגע ארבעה בנים מגויסים וחתן מגויס. מבין הנכדים שלי, אז מגויסים כל השאר, כל ה-23 האחרים. חלקם בעזה, חלקם בגולן, וחלקם ביהודה ושומרון. היי אוני, אני אוהבת אותך. הכירו את משפחת בן דוד. בימים אלו אפשר גם פלוגת בן דוד. I love you. Yeah, yeah. I love you, even English and Hebrew. מאיפה אתה משדר אלינו? אני נמצא ברמת הגולן. לי באופן אישי יש 8 ילדים, 5 משתתפים במערכה האירועתית, ו3 אני שומר בעזרת השם למערכות הבאות. קיבלתם הרגע בשורה משמחת. הרגע הודיע לנו, הבן שדיברנו איתו הרגע הודיע שהבן שלו חזר, יצא מעזה כבר. סבא וסבתא היקרים. וצריך הרבה אמונה כדי להיות סבתא ציפי וסבא עודד מירושלים. הם מושקעים היטב במאמץ המלחמתי. סבא, אפשר לחבות את החדשות קצת, הכל יהיה בסדר. אתם יכולים לשאול בשקט. איזה זכות יש לכם, יש לכם חלק כל כך גדול בהגנה. גאה להיות חלק בחבורה הנפלאה הזו. מחזקים אתכם, מרגישים את החיזוק שלכם. סבא וסבתא, שומרים עליכם בעזה. הם החליטו לשלוח לנו סרטון, וזה היה ממש מרגש. יש לנו צבא חזק, עם חזק, תהיו חזקים, אתם מחזקים גם אותנו. יש אנשים ששואלים אותי, מה, איך את יושנת בלילה שיש את הילדים, אני לא יושן שיש ילד אחד, איך אתם כל כך הרבה, איך את עוברת את היום. יש לי אמונה בצהל, יש לי אמונה בהשם, יש לי אמונה בילדים שלי. את בבית, בעלך בצבא, נכון. והבן שלך. והחתן. והחתן. נכון, כל האחים שלי, וכל האחיינים שלי שבגיל רלוונטי, ובני זוג שלהם. עדנה, הבת של ציפי ועודדי, פייטרית ותיקה. בעלה הוא אלוף משנה במילואים חזי נחמה, לשעבר מפקד גצר גבעתי ומחת אלכסנדרוני. הבן הלך בעקבותיו ושניהם עסוקים עכשיו במיוחד. איך נושמים? זה לא מלחיץ אותי, כי כל הזמן שלא שמעתי כלום, אז הכל בסדר, כל יום שלא קיבלתי חדשות, זה חדשות טובות, הכל טוב, כאילו, לא, לא יודעת. כמה זמן לא דיברת עם בעלך? לא, האמת שאני מצליחה לדבר איתו מדי פעם, אבל עם הבן שלי, אני אפילו לא זוכרת, כאילו, המון זמן, שבועות. הוא שלח מכתב, הוא בעזה. יכולה להקריא לנו? כן, כדאי לך, חמוד. וואלה, חוויה מטורפת. יושבים על הים והחול המדהימים, וחוץ ממלא פיצוצים מטורפים כל רגע, שקט מוחלט. אין אנשים בכלל. מלא בניינים ריקים והרוסים. הם לא ישכחו את השיעור הזה בזמן הקרוב. ברוך השם, אצלנו הכל בסדר גמור, מתגעגע אל כולכם, ויודע שאת לא דואגת מדי, וזה נותן לי שקט גם. וכותב בסוגרם, יש לי חברים שכל הזמן דואגים מה המשפחה שלהם שהיא היסטרית וזה. אוהב ומתגעגע עצור. אז הנה, אתה רואה עוד, עוד רווח מזה שאני לא היסטרית. מה גם מכתב כזה עושה לך? זה עושה לי גאווה. כאילו, בזה שאני לא היסטרית, גם הרגעתי אותו. את כל ה-12 אתם רוצים, אבל? אוקיי. תקשיב שנייה, אני מנסה להביא עוד מארצות הברית. כרגע יש לי עוד 5. יש משהו שאנשים רואים וחושבים מה אני יכול להביא, אז טרמי וגרביים, בבקשה. גם בוקסרים מנדפי זהה. בינתיים, בדירה קטנה ביישוב חשמונאים, הוקם חמל. יש לי מזוודה אחת שכזה, הכנסתי לה את כל השאריות של מה שנשאר לי. הנכדה שני, אם תרצו, היא קצינת התא של המשפחה, וגם קצינת הלוגיסטיקה. אני לא יכולה לשבת בבית כשאני יודעת שהאחים שלי נלחמים, ועכשיו יורד גשם בחוץ וקר להם, ואין להם טרמי, כאילו, אני קשה לי עם זה. כשהיא דואגת, האחים שלה וחבריהם רק מרוויחים. את יכולה להגיד לי איפה בדיוק נמצאת המחלקה הזאת, כדי שאני אגיע לשם בעצמי מחר? כל פעם שמגיעים חיילים, אני ממש משתדלת לתת להם מכתבים. Dear soldier, thank you so much for everything you are doing. We are so thankful, we appreciate you, love. יש לי 5 אחים בצבא, אבא מגויס, דודים מגויסים, בני דודים מגויסים, נשואה למישהו שהוא מגויס. עם ישראל. וכמה מהם בעזה, את יודעת? כולל אח שלי שיוצא ונכנס? כולם.
9. לא. גם דוד, 10. יכול להיות שיש יותר. האמת היא שיש אח אחד שלא סיפר לנו בהתחלה שהוא נכנס. אנחנו רק גילינו את זה ביום ראשון שעבר. הנכד אורי יצא הביתה ל-48 שעות בלבד, אך זה מספיק זמן כדי לעלות לרגל לירושלים. מה נשמע? איזה כיף, איזה כיף. אמרתי, אבא יגויס לפניי, ויששכר יגויס לפניי, וכאילו, כולם יגויסו לפניי, אני אחרון. אז אחרי שמישהו יגויס, אני אדליק טלפון. הדלקתי טלפון, ראיתי וואטסאפים, פתחתי וואטסאפ, גיליתי שגויסתי לפני 2:30. כשסיפרתי לאחי שיש לי 26 ילדים בצבא, אז היו לי 26, ובינתיים התגייסה עוד אחת. אז הוא אומר לי, מה אתה משוויץ? לי יש 26 בצבא, ועוד 26 בישיבה, יושבים ולומדים. אז הוא ניצח. אז הוא ניצח, ולכאורה יש לו יותר ממני.